אם אתם מזכירה, שלום שמואל. מה אנחנו צריכים לתת מזל? ספונגי, מה זה שלום שמואל? שלום שמואל. מהכי טובים שלנו, לא איתנו בטיול הזה יעקב, אבל בעזרת השם, שנה הבאה שאנחנו באילת, הוא איתנו. מוביל ראשון עם ג'קי, מקדימה. ותודה כמובן, אני אישית רוצה להגיד לעופר אבניר ולג'קי לטיול שארגן לנו. היה עד עכשיו 100%. ולחיימון הצלם. נקווה שימשיך להיות טוב. יהיה רק משתפר. אני לא אילת יודעת שריון עצמך שמרי אני אוהב את יודעת שריון עצמך שמרי אני לא אילת יודעת שריון עצמך שמרי זאתי הבת של הקבלן הכי גדול נתחיל איתך? טוב, אני אפי יונה. לא מכירים אותי, אבל אני עם המכנסיים הקצרים. אוקיי. במקרה הזה לא. שתמיד חם לו. אני מצטער על כל רגע. אני מפסיד פה שיזוף בחלק התחתון. אוקיי. מהוד השרון. מהוד השרון. אבנר אריה מחיפה. אוקיי, נעים מאוד. מירה אביבי מראשון לציון, נשואה לחיים, רוכבת על הבורמן. אני רותי יונה, יש לה של זה עם המכנסיים הקצרים מאוד. אוקיי. סימונה שלטיאל מפרדסיה. חיים אביבי מראשון לציון, נשוי למירה. אוקיי. יופי, אחלה. שלטיאל מפרדסיה. איך קוראים לכם שנכיר אתכם? שמעון. שמעון? סימון, לא הפוך. הנה מיקי, בבא. נו, איך אתם מתרשמים מהטיול? בסדר? אתה יודע, בחורים כאלה, בכבישים, עכשיו אני לא מאמין שיש בעיה כי זה 5,500 קילומטר. המשקולות של הבורגמן זה לא קשור, המשקולות זה לאזן את הכיוון. יש בבורגמן בעיה חריפה של המשקולות, שהן משתחררות. השמש הזו אין לך בתל אביב? אין לנו בתל אביב, יש. אין טיפולי. לא, אתה כל העולם יש. וזה משתחרר. תזכיר לי להראות לי מאיפה זה יוצא שאני אעשה את זה. אני כבר קמתם לי את השכל, שישתחרר וישתחרר, ושמתי של X9. שלום, עושה לדים, חבל על הזמן חבר'ה. שלום עשה לדים גם בירדן, ראית את המלון? אתה שומע? אבל הלד הזה אחי שדפקת פה היום, הרגת אותה. נו. שומע, שמתי של X9. אתה מבין? הוא הביא לי שתי משקולות של X9. פעם אחת לא חיזקתי. רקי, הקפה שלנו. הקפה שלנו. זה שלי? בוא, הקפה שלך פה, ג'קי. אמר לך על הקפה. רגע, זה טוב על קרם? לא, רציתי את השחור. רגע, חכה. בוא, אנחנו לא מכירים אותך, תציג את עצמך. איך קוראים לך? אני אושרי כהן, מזכרת בתיה. אושרי כהן, הזמר? לא, אושרי כהן זה שחקן. שחקן, אוקיי, מקיסריה? מזכרת בתיה, חבר של יהודה אייזנברג. כמה זמן אתה פה במועדון? זה הטיול השני שלי. השני, בסדר. יאללה. איך קוראים לך? אמיר. אמיר מקיבוץ? קיבוץ יקום. אוקיי. כמה זמן אתה חבר במועדון? איך קוראים לך? אני אסף, נעים מאוד. אסף, נעים מאוד. כמה זמן אתה אצלנו? באפריל. אוקיי. אז יחסית די חדש. אז מה? על מה מכל אלה? ג'קי, אז זה לא צריך לעבור צנתור? תבין מי נחי. אתה רוצה שאני אעבור צנתור? אני אעבור צנתור. חיים, אני רוצה להגיד כמה מילים על הטיול שהיה חיובי מאוד, היה טיול יפה מאוד. זה לא נגמר אבל. רגע, אילן נורא לדבר. עוד מעט חוזרים הביתה. ואני רוצה להגיד לך שהמסמר של הטיול היה ג'קי הקטן. הופה. אז לא ג'קי הגדול? ג'קי הקטן. ותודה לכולם. פונגי. מה זה הפונגי הזה? בוא תעמוד ככה מול השמש שנראה אותך. הפונגי הזה? מה זה פונגי? שלום ידוע, שלום. פונגי זה כינוי או השם שלך? זה כינוי שהדביקה לי את זה טלי.
מי זאת טלי? פטריות, טלי, שהיינו באיטליה, מהפטריות. הפטריות, זה הכינוי שלה. רגע, פונגי זה סוג של אטריות? פטריות. פטריות? כן. אוקיי, טוב, בסדר. יכולים לאכול אצל כולם, תגיד לה. תגיד לה, זנגולה שתעשה לה צ'ירק. אבל עם מה היו אוכלים את הזנגולה? עם צ'ירק, נכון? עם הלחמניה. ירג אותי. צ'ירק, את רואה? תגיד לה, תבואי, נלמד אותך כמה מילים. כי זה קצת ככה ל... כולם עוקפים אותך, אתה מפריע לכולם בליגה. אפשר לצלם אתכם? נהנות מכל רגע. בדיוק עכשיו גמרתי לשים אודם. נו. היה כיף וכיף לנו כל הזמן. היה כיף וחבל שזה נגמר. אמנון, איפה אתה? כואבת לי הבטן. אמנון, בוא, אתה יש לך הרבה מה להגיד, תסתובב מול השמש. תראה, אני מרגיש עצמי כמו תרנגול בלול, כל כך הרבה בחורות יפות וזה... זהו. איך קוראים לך, אמנון? אמנון, כן. אני הבנתי שיש לך גם אופנוע BMW אחד. יש לי גם BMW, כן. חרא של אופנוע BMW, אז זהו, לא שווה. רק בורגמן. אבל שאתה במועדון של ה-BMW, אתה אומר את זה חרא של בורגמן, בדיוק. תגיד עכשיו שכולם פלצנים ב-BMW. כמו שצריך. לא, זה בסדר.